אני דריו. אני נמרוד. למדתי בבלגיה, תקופה נהדרת, מלא בירות, ממש מלא בירות, אבל אחת שממש התאהבנו בה, גולדן קרולוס של את אנקר, המבשלה המשפחתית הוותיקה ביותר בבלגיה, מעל 500 שנה. חזרנו ארצה ואמרנו, וואלה, אין. סיפרנו לחברים. שמענו, נשמע מעניין, הבאנו כמה ארגזים, טעמנו. התברר שבאמת בירה מצוינת, ואז אמרנו, למה שלא נייבא אותה לארץ? פנינו לבלגים, שיתפנו אותם, והם אמרו, יאללה, קיבלנו את ברכת הדרך. התחלנו לבדוק מה זה אומר, להביא סוג חדש של בירה לארץ, הסתבר שזה עסק לא פשוט בכלל, צריך לשנע מקולה שלמה של ארגזי בירה מבלגיה לישראל, צריך להעביר את זה אישור של מכון התקנים, צריך למצוא מי שיפיץ, מי שימכור, הרבה התעסקות. אז אמרנו, אנחנו יודעים לעשות דברים אחרת. בואו נעשה את זה אחרת, ובגלל זה אנחנו פה, איתכם. ארגז לכם, ארגז לחברים, ספרו לחברים, ובואו נעשה את זה ביחד, בואו נביא אותם.